לכן רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, יצא לסוח בשדה. למה? יש שם עלים. עלים זה תרופה. עלים זה תרופה. לך דבר עם הקדוש ברוך הוא. יוסי, יש לך כאב בלב. לך דבר עם הקדוש ברוך הוא. לך תפתח את הלב שלך לקדוש ברוך הוא. לך תוציא את הדם הרע. אומר רבי נחמן, מי שהולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא ועושה התבודדות, יוצא לו כל הדם הרע שבתוך הלב שלו. כמו הלבבות. למה? הוא מדבר עם השם. הוא מתאר את עצמו. כמו מלבין את עצמו. פותח את הלב שלו, מוציא את הרמה שלו, את המועקה שלו, את הדם שלו. הוא אומר, הלב נפתח, השתבח שם מולד. אין כמו לדבר עם השם. אין כמו לדבר עם השם. השתבח שם מולד. לך, לך אתה 10 דקות, 20 דקות, קח לעצמך זמן, אומר רבי נחמן. אדם שאין לו שעה, איבד את האדם שבו. הוא כבר לא בן אדם. יש לו זמן לזה, זמן לזה, זמן לעבודה, זמן להוא, זמן לשם, זמן לפה. אבל אין לך זמן לעצמך, אתה כבר לא בן אדם. אין לך את השעה שלך, אני עם עצמי, בלי טלפון, בלי אנשים, בלי אף אחד. אין את בדד שלי, לא בדד של זוהר ארגוב. התבודדות. את ההתבודדות שלי עם השם, לא בדד. יהודי הוא אף פעם לא לבד. בדד זה טעות. יהודי הוא לא לבד. תמיד השם איתו. מתי? קרוב השם לכל קוראיו. אשר יקראו, תקרא לו באמת. אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני צריך אותך. אבא, ישמע אותך. אבא, אני צריך אותך. לך תקרא לי, תתבודד. יש לי צדקת אחת שגרה בקריית עקרון, צדקת אחת, עברה תקופה, מה זה קשה, לפני 6.5-7 שנים. אני לא אשכח את זה בחיים ככה. היא סיפרה לי דברים, אמרתי לעצמי, רונן, אתה לא יכול לעזור לה, לא יעזור לך, אתה לא יכול לעזור לה. ככה אמרתי, יוסי, אתה לא יכול לעזור לה, שכח מזה, אתה לא יכול לעזור לה. במה שהיא סיפרה לי, אני אומר לך, יוסי, אף אחד לא יכול לעזור לה. אף אחד. שמעתי אותה, בכתה לי אחרי השיעור, בכתה לי, סיפרה לי דברים מזעזים שהיא עברה, שהיא עשתה, שעשו לה. כאב לי לשמוע את זה. אמרתי לה, פלונית, את רוצה פתרון באמת? כן. תראי, 40 דקות, חצי שעה, לא יודע כמה, יותר משיעור תורה, שמעתי אותך בוכה, מיילדת מספרת. היא אמרה לי, הייתי בקבר של הרב יורם, או לא זוכר מה היא אמרה לי. כן, אני חושב ככה, זה היה של הרב יורם, הוא בסע לי. ומישהו שם אמר לי, את רוצה עצה טובה, לכי תפרקי את זה לאיזה רב, תספרי למישהו שאת שומעת, סומכת, לא יודע מה, יש עניין, וידוי בתלמיד. אמרתי, תראי, אני לא תלמיד, לא כלום, אני כלום. אני רונן יהודי פשוט, רוצה עצה ממני? אמרה לי, מה? אמרתי, אחרי כל מה שאמרתי אותך, אין לי פתרון. השם ידיד, אין לי פתרון. לא יודע מה להגיד לך. קטונתי מלענות לך על 40 עבירות ו-40 מיליונים של, אני לא יודע לשקול את מה שאמרתי, אני גם לא יודע איך לעזור לך. אבל יש אחד שאני יכול לשלוח אותך אליו, והוא יעזור לך. מי, איזה רב? אמרתי לו, הרב של כל הרבנים. מי? אמרתי לה, מלך מלכי המלכים. לכי לאיזה ים, לא יודע מה הים הכי קרוב אלייך. תעשי דוך, תעלי על רחפן מצידי. לכי לים. לכי לים, שבי בים, תגידי, אבא, עד שאתה לא מוציא ממני את הצער, עד שאתה לא מראה לי דרך התשובה, עד שלא ולא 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 ולא, אני לא זזה, אני רואה. לכי תפקי לו, דברי איתו, כאילו, דברי איתו. תראה, זה רופא הרופאים, זה מלך המלכים, זה מושיע כל לכי אליו. השתבח שמו לעד, זה היה לפני איזה 7 שנים בקריית עקרון. בדיוק שנה, אחרי זה שנה וחצי, בוא נגיד ככה, לפני 5 שנים, ברוך השם, בניסים גלויים, לא רק שהיא חזרה בתשובה שלמה, היא התחתנה. בן פורת יוסף, בן פורת עליין, היום היא לא גרה בעקרון. יש לה 3 ילדים ויש לה בעל ירא שמיים, בעל מידות טובות. הם מדי פעם באים לשיעורים שלי איפה שאני דורש. אומרת, תדע לך, אתה היית אחד משני רבנים שהייתי שומעת כל הזמן. הייתי שומעת אותך ואת הרב יגאל כל הזמן. הייתי שומעת אותך ואותו כל הזמן. אני רוצה להגיד לך משהו. לא קיבלתי בחיים שלי יצאה טובה יותר מהיצאה שהבאת לי. ולא הבאת לי יצאה משלך או מאיזה גאונות או איזה חוכמה. מה אמרת לי? אין לי יצאה. אבל יש אחד שיש לו את כל היצאות. לכי אליו. היא אומרת, הלכתי. ומאז שהלכתי אליו אני לא עוזבת אותו. אי אפשר לעזוב אותו. אומרת, אני כל יום, חצי שעה, רק אבא, תודה. אבא, תודה, אבא, חיים שלי. אבא, אני יודעת שלא הכל טוב, הכל לטובה. היא אומרת, תקשיב, חברות שלוחות לפסיכולוגים, היא חוזרת, היא שמה 550 שקל, והיא אומרת, ירד לי גרם מטון. גרם מטון שהיה לי.
ואני בחינם הולכת לקדוש ברוך הוא ויורד לי טון מגרם. לא רק שיורד לי הגרם שהיה לי, אני מוסיפה עוד 999 קילו ועוד את כל ההפרש של גרם מטון. מוסיפה שמחה בלב. זה שיחה עם השם. שיח ושיח עם הקדוש ברוך הוא. מלך הפתרונות, יש לו הכל.